איך קוראים לך? אביבה. ואת אומרת, שומרת על חשאיות או שמגלה למי הצבעת? לא אכפת לי. למי הצבעת? אמת. למפלגת העבודה? כן. אוקיי, ואיך הייתה התחושה שלך במערכת הבחירות? קשה. קשה? כן. את יכולה להסביר? התלבטות, כן, התלבטתי הרבה. בין מי למי? בין גנץ לאמת. אז מה בסוף ככה? אמת. איך החלטת? 170 שנה אני מצביעה להם. חוץ מזה, שנראה לי בסדר. כן. יושב ראש. כן. כן. ומה התחושה שלך בכלל היום? מה יהיה היום בערב? איך הייתה מערכת הבחירות? מגעילה. למה? ככה, כי אחד יורד על השני. כן. זה לא נעים. כן.